אהלן חברים, האורחת שלנו היום וולבו V60 החדשה. אם חשבתם שמכוניות סטיישן זה לאנשים מבוגרים או לאינסטלטורים או כל מיני דעות קדומות שיש לכם בעבר על הסטיישנים, אז היום יש לנו את מכונית הסטיישן היוקרתית היחידה בישראל בשיווק סדיר. מעבר לזה, עוד לפני שאתם כבר נוטשים ומחפשים סרטונים על ג'יפונים, קחו בחשבון שהאוטו הזה, התאוצה שלו מעמידה ל-100 קמ"ש, זהה לתאוצה של פורשה קיימן, 4.9 שניות, 390 כוחות סוס, הנעה 4x4 וצריכת דלק יותר נמוכה משל קטנוע. מה עוד יש ל-V60 להציע? בואו נבדוק. אז ה-V60 החדשה מתייצבת בארץ בשתי גרסאות, אחת זאת הקרוס קאנטרי שמיועדת למעשה לשטח וכוללת הנעה של 4x4 עם יכולת מסוימת בשטח. השנייה זה גרסת ה-T8 ששייכת למשפחת הריצ'ארג' החדשה של וולבו, שזה אומר דגמי פלאגין עם הנעה חשמלית, הנעה חשמלית פלוס מנוע בנזין, והיא מיועדת לכביש בלבד. גם זאת עם הנעה 4x4, אבל לטובת יותר אחיזת כביש, יותר בתנאים אירופאיים של ברד ושלג וכאלה, ולא לשטח. חיצונית, שפת העיצוב המוכרת של וולבו, אנחנו מאוד אוהבים את העיצוב הזה. חזית וולבואית טיפוסית, פנסי לד כולל מאותתי לד. הדגם מגיע לארץ עם חיישני חנייה קדמיים ואחוריים כסטנדרט. למעשה ה-V60 משווקת רק ברמת גימור אחת שקוראים לה אינסקריפשן, רמת גימור גבוהה מאוד. בצידי הרכב ניתן לראות שקע טעינה לטעינה הביתית של הסוללה. יש אפשרות גם לטעון אותה תוך כדי נסיעה על חשבון המנוע בנזין. חישוקי 19 אינץ' קלים עם צמיגים בחתך נמוך, מכוונים לספורטיביות. למרות שמדובר פה בחישוקים עם צמיג מאוד מאוד דקיק, אפשר להגיד מראש, נוחות הנסיעה פה היא גבוהה מאוד. החשש מג'אנטים גדולים מדי וצמיג עם חתך נמוך לא פוגעת במקרה הזה בנוחות הנסיעה. מאותתי לד על המרות, גג זכוכית חשמלי, פנורמי, אנטנת קריש, שמשות אחוריות מושחרות, מסגרת כרום לדלתות שנותנת מראה ככה אלגנטי יותר. שימו לב איזה יופי של מרכב. נכון שהיום מכוניות סטיישן הם לא ממש באופנה, אבל יש לנו פה מרכב הרבה יותר שימושי. פלוס שמלית, יש לנו פה גם אורח כנראה משוודיה שהגיע. נפח תא מטען 529 ליטר. אין לנו פה צמיג רזרבי, יש לנו ערכה לניפוח של פנצ'רים. זאת לא מכונית כמו שבוולבו היה בשנות ה-70 וה-80, ששמו פה למעשה גרסאות שבעה מושבים, ששני ילדים יכלו לשבת פה ולמתוח רגליים לכיוון הזה. היום זה כבר לא קיים הדברים האלה. דגמי הסטיישן של וולבו היו מאוד מאוד פופולריים לפני 20. היום הם הפכו להיות מאוד מאוד נדירים. באירופה הם נמכרים עדיין היטב, בארץ בוולבו מקווים שיהיה להם קהל לקוחות שאוהב את ההופעה הזאת. דלת המטען חשמלית סטנדרט עם פתיחה גם בנף של רגל. יש לנו פה יציאת מפלט כפולה, הפעם זה אמיתי, לא בכאילו. היא נראית כמו וולבו XC60, פשוט מוקטנת. כל מי שאוהב חוויית נהיגה, האוטו הזה יש לו מה להציע. אז את שפת העיצוב הנוכחית של תא הנוסעים של וולבו אנחנו כבר מכירים היטב, ועוד ראינו אותה בתחילת הדרך עוד באקסי 90, בדור הנוכחי שלה שכבר קיים כמה שנים. ולמרות זאת, כל פעם שאנחנו נכנסים לדגם חדש של וולבו, קשה לנו שלא להתפעל מכל העיצוב הזה, איכות החומרים המשובחת וכל הטוב טעם הזה בשילוב של הצבעים, במקרה הזה צבעים בהירים עם אפורים. המולטימדיה אומנם כבר לא מרשימה כמו פעם, שפעם זה היה נחשב לנו וואו, איזה מולטימדיה עם מסך ענק, 9 אינץ', היום זה כבר נחשב, זה עדיין יפה מאוד, אבל זה קצת מעל הסטנדרט, לא כבר יותר, לא משהו חריג. לוח שעונים דיגיטלי, וכמובן כל הקישוטים של וולבו, כמו שהם אוהבים לספר על התא הנוסעים שלהם, ידית הילוכים, מזכוכית, קריסטל, כל מיני מתגים כאלה שנראים כמו סוג של תכשיטים קוראים לזה בוולבו, אם זה הכפתור של ההתנעה של הרכב, בדיוק קיבינו, עכשיו עיננו. בורר מצבי נהיגה, אנחנו יכולים לבחור בין מצב של הייבריד
למצב חשמלי, פיור מלא, מצב של 4 על 4, זה מצב של כוח שנצלו את כל ה-390 כוחות סוס. בואו נעביר את זה חזרה רק לפיור. דרך אגב, טוב, אין לנו פה סוללה או שיש סוללה? רואים שיש לנו פה בלוח שעונים 18 קילומטר עדיין שאנחנו יכולים לנהוג על חשמל מלא, ועוד 310 קילומטר טווח נסיעה עד שמסתיים לנו הדלק. בתחום תאי האחסון קצת חסכו עלינו, רק נפעיל טיפה מזגן. פעם בעבר התלוננו שהלוח הזה קצת מתוסבך, האמת שהתרגלנו אליו, והיום זה בסך הכל אפילו נראה לנו די קליל. נקודת תורפה, תאי אחסון, אין פה יותר מדי, גם מתחת המשענת היד המרכזית, יש פה איזה תא פצפון כזה שלא בדיוק מספיק לכמעט שום דבר. בלם יד חשמלי, צמד מחזיקי כוסות, התא כפפות דווקא גדול יחסית, מקבלים אפילו ערכה של מגבונים לניקוי של האור, לשמור על האור הסקנדינבי המשובח הזה. המושבים, שני הקדמיים, שניהם חשמליים, עם חימום, עם זיכרונות. זיכרונות, דרך אגב, זה לא הדבר הכי טוב במושבים. אם מישהו מחליט לפליץ, קחו בחשבון שהכיסא יזכור לו את זה. מעבר לזה, ההגה עם גם העיצוב המאוד מאוד יוקרתי הזה, ועם השילוב של שני צבעים, נראה מעולה, וכולל כל מיני אפשרות שליטה, גם על המערכת, גם על לוח השעונים, גם על חבילת הבטיחות המקורית, שהיא מאוד מתקדמת, כצפוי בוולבו, היא גם די עשירה כסטנדרט, בלימה אוטונומית, התרעת סטייה מנתיב עם תיקון אקטיבי של ההגה, ושמירה על מרכז נתיב הנסיעה, התרעת שטח מת במראות הצד, התרעה על תנועה חוצה מאחור עם בלימה ברוורס, בקרת שיעות אדפטיבית עם פונקציה של זחילה בפקקים. בנוסף, אנחנו נמצא פה כמובן את כל האבזור המוכר מעולם היוקרה. יש לנו פה גם דיפוני עץ, הם קוראים לזה דריפטווד. למעשה בעברית משהו כמו עץ סחף. בוולבו מתגאים בזה שזה מה שנקרא עיצוב מודרני לתא הנוסעים, בניגוד למרבית המתחרים שמשתמשים בעץ עם גימור מבריק. הגימור המט לטענתה משדר יוקרה יותר ומודרניות, זה בהחלט נראה ככה. עוד אנחנו יכולים למצוא פה מסגרת למראה האמצעית, מסגרת, יותר נכון, מראה ללא מסגרת, שזה גם כן באופנה החדשה, וכמובן את כל האבזור המוכר שידוע בשוק היוקרה, פלוס מערכת שמע יוקרתית של ארמן קרדון, נותנת פה חוויית קול משובחת בסגנון של אולפן. אז שיושבים מאחור עם 1.85 מטר רוחב ובסיס גלגלים של 287 סנטימטרים, יש לנו פה מרווח מכובד מאוד לנוסעים מאחור, צמד מבוגרים הסתדרו פה מעולה, שלושה זה קצת יותר בעייתי, אמנם יש להם מספיק מקום במרכז, אבל יש פה גם את התעלה הזאת שעוברת והיא מפריעה. יש לנו כאן משענת יד מרכזית, עם תא נסתר מתחתיו. הפתחי מיזוג אוויר בוולבו, כמו בוולבו, נמצאים בקורות, בצדדים. באמצע יש לנו יציאה כפולה של צמד USB Type-C. יש לנו מנורות LED. שמשות אחוריות מושחרות, האווירה פה מאוד נעימה, המושבים מאוד נוחים. באמת שאין לנו תלונות. מתחת למכסה המנוע יש לנו מנוע טורבו, 2 ליטר, 4 צילינדרים. שעם מקדש על גם, שיחד עם מנוע חשמלי, מפיקים הספק משולב של 390 כוחות סוס, ומומנט מרבי של 65 כגם, זה פשוט מומנט אדיר, שיחד עם תיבת הילוכים אוטומטית, פלנטרית עם 8 הילוכים, מציעים פה ביצועים חייתיים. 4.9 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש, המהירות המרבית של וולבו הזאת, כמו כל דגמי וולבו החדשים, היא מוגבלת ל-180 קמ"ש. זה היצרן היחיד היום בעולם שמגביל את המהירות של הרכבים שלו, להבדיל מהגרמנים שבדגמים שלהם עם ביצועים כאלה הם מגבילים ל-250 קמ"ש, בוולבו הבטיחות היא מעל הכל, 180 קמ"ש, תאמינו לי שזה מספיק, בוודאי בישראל, גם בוודאי גם בארצות הברית ובאירופה. המנוע החשמלי יחד עם הבנזין, אגב, נותנים לנו פה גם הנעה כפולה 4x4. היא לא מכוונת בכלל לשטח, לא, גם לא לשטח קל. מדובר באחיזת כביש פשוט גבוהה יותר. היא מכוונת למזג אוויר יותר אירופאי,
ברד, שלג, הארץ זה פחות רלוונטי, אבל ללא ספק בנהיגה מאתגרת בכבישים מפותלים, יש לכם אחיזת כביש שהיא טובה משמעותית. מעבר לזה, בסעיף צריכת הדלק, גם כאן היצרן מבטיח לנו נתונים אסטרונומיים, בגלל שמדובר במערכת של פלאגין. במציאות, מי שעושה כמה עשרות קילומטרים בודדים ביום, לא יראה את תחנת הדלק כנראה חודשים ארוכים. מי שמשלב איפשהו באזור ה-100 קילומטר, יכול לצפות לנתונים כמו 30-40 קילומטר לליטר, שזה מרשים מאוד. הנהיגה אגב על החשמל בלבד, כיפית, שקטה מאוד, חזקה מאוד, ההנאה מובטחת. אז בסיכומו של מבחן שמגיעים לשורת המחיר, יש לנו כאן בשורה של ממש. בשונה מה-V60 הקודמת, שהייתה יקרה משמעותית מגרסת הסדן, ובשל כך גם הבריחה הרבה מאוד לקוחות, הדור החדש של ה-V60 מתומחר ב-289,900 שקל, שזה לא פחות מ-35,000 שקל, יותר זול הפעם מגרסת הסדן T8, המקבילה אליה באותה רמת אבזור. בתמורה למחיר הזאת, על זה, תקבלו גרסת סטיישן יוקרתית היחידה היום בישראל בשיווק סדיר, מאוד מאוד מענה לנהיגה, ביצועים ספורטיביים, חוויית נהיגה מאוד מאוד שקטה, היברידית, מאוד מאוד כיפית, וכמובן אל זה מתלווים גם אבזור עשיר מאוד כסטנדרט, וחבילת בטיחות מקורית ומקיפה כמו שבוולבו יודעים לתת לנו. אם חשקה נפשכם במכונית יוקרתית בסכום של עד 300,000 שקל, הבחירה הזאת מאוד מאוד מעניינת יכולה להיות.